תחילת ההתמודדות, חולון לכדור הראשון מול הפועל תל אביב. מינקו שולח את הכדור שלו עכשיו ללימונד, וסובב שם את פניני, מתרומם עליו, עושה את זה יפה מאוד עם הלוח. נכנס טוב רביב לימונד, יופי של פתיחת רביב לימונד. כל הסלים של הפועל תל אביב לתוך הצבע. פניני. מסלום, טוב לאווה, יש שפועה, פועל תל אביב, כדוסם יפה להרים ברבע הזה. סנדר יוצא, לא חוזר בזמן, גם הטיפול פה של... יכול לעשות למועדון. אווה, בצד השני, נחסם פעם אחת, אבל לא מצליח לעשות את הלאה בפשוט הזה. מה זה? כן, לא מצליח לצור שתי מסירות. התפרצת של פועל תל אביב, לימונה, נחסם את זה כאן. ושבע אלכסנדר עם הגנה טובה ורפיל תספורטיבי דאוואר סימה שנייה של אלכסנדר סימה נהדרת הנה חדירה הנה סוף סוף סל של חולון בתוך הצבע סוג של יתרון מספרי למה זה קרה? כי טי מקי נכנס, טי מקי בעיה קשה מאוד בהגנה של הפועל. פועל תל אביב, מאז שיצא לימונד, צריך לומר. מאז שיצא לימונד, העסק משתנה, והנה חולון מתקרבת, וזה רק שתיים, ריבאונד הפועל תל אביב. הנה המתפרצת, שלושה מול אחד, מקליל עד הסוף, וזה נראה סביר, אנחנו נתאחר. ועכשיו מנסה למנוע ממקליל, ולקחת לו את הכדור. לא זה בחוץ, והנה התיקון הקטן, הנה עם הנקודות. תומאס. נקלימה ומציג את הנקודות. הקפה עכשיו זהו הולווי, יש לו את הרוש איתו. תומאס מתחת לסל, התמקם ומציג את הנקודות. התמודדות הזו בין הפועל תל אביב לבין הפועל חולון. 6:40 עד למחצית, הנה חולון טסה את המגרש. פסק זמן עכשיו שלוקח, דני פרנקו. הוא היה צריך לקחת את הולו. עם גפני, לימונד, על קולמן. לא יודע אותו מאיפה אתה רוצה, ותוכר לו את זה מכאן, לימונד, פשוט פנטסטי. לא נהיה עוד שורי. רביב לימונד, מסדר לעצמם. מילטון, ארבע על השעון, לוקח את זה מרחוק, וקולע, סל גדול. הנה גפני, יש לו זמן לכוון. הולכים למקניל. במאות סבלנות, ברקודות, גם עבירה. זה מתחיל מהפחד של חולון, מהעבירה השלישית של הולווי והביסמץ' הזה. ועוד מסירה, ועוד מסירה. והנה הנקודות וגם עבירה. אמר, תראה, לא יורד, לא הולך להתקפה. אבל טוני גפני פשוט בוער עכשיו, פשוט בוער. אבל לפחות היא הולכת לקו ומשם היא עשתה 6-6. בינקס. נחסם שם. גפני מקבל את זה, מה אתה אומר? וואו, טוני גפני. זה משאבים באמת נין. הוציא את זה לגינת רחוק וזה נכנס, סל גדול, תומר גינת. צפוף בהתקפה של חולון. דן עזר, גפני חוסה מצוין. עבודה הגנתית גדולה גם של גפני. הנה בנקס, ייתן לגפני גם לגמור את זה. טוני, גפני, איתי דהאוס. בנקו. אוואר. אוואר, ממשיך את מורשתו של גפני. אלך תרדוף אחריה במגרש הזה ברבע האחרון. לא, אלכסנדר מתחת לסל. הפועל תל אביב מנחילה להפועל חולון תבוסה כואבת ומביסה אותה כאן 89-65.